עכשיו אני הולך... אני מבקש ממנו דוגמה? לא, לא צריך דוגמה. לא צריך דוגמה. הנה, אותו הבינה. עכשיו, אבל אני מנסה ללכת מה עושים עם הפרנויה. בהנחה שהפרנויה אומרת, למרות שאני יודעת שאני מדברת בצורה יפה, אני מפחדת שאולי פגעתי. אולי לא אמרתי משהו נכון. אולי הייתי צריכה להתקשר ולא התקשרתי. אולי, אולי אתה משגע אותה. האם היא חושבת שהפחד שלה, אוקיי, זה משהו שלפעמים קורה, או זה משהו דומיננטי באישיות שלה, שהיא לא שמה לב, לא במודעות, היא פשוט פוגעת באנשים? זה לא, מה זה משנה? משהו שבא מתוכה, משהו יצר... את שואלת את השאלה הראשונה. האם זה משקף את האמת? בצורה כזו או אחרת? באישיות שלה. כן, אבל תסתכלי עוד פעם, התשובות האלה הן התשובות של תבדקי האם זה אמיתי. אני לא רוצה לתבדקי אם זה אמיתי. אני אומר, גם אם זה אמיתי, את לא צריכה לפחד. וגם אם את עכשיו הולכת ופוגעת באנשים, את צריכה להגיע למצב שיהיה לך טוב גם אם את פוגעת באנשים. מבינה? זה אסטרטגיה אחרת. אני יכול לקחת אותך לבואי נתחיל לחקור, לחפור. אבל אני רוצה לתת לך גם את ההיפוך, שגם אם תגלי שפגעת באנשים, שתדעי איך להסתדר עם זה. זאת אומרת, גם אם זה באמת ככה לא תפחדי. אז לכן אני מנסה להבין למה את לא רוצה לפגוע באנשים, ואז את אמרת שזה כי את לא רוצה להישאר לבד ושלא יעבור אותך. לא, את מבינה בכלל מה אנחנו מנסים לעשות? אני לא נגדש, אני שואל את זה מישהי שתבין את עצמם. אוקיי, אז בואי נתקדם איתה פנימה. מה אכפת לך לפגוע באנשים? תפגעו באנשים, תפגעו בחזרה, מה אכפת לך? ולא יעבור אותך ונדעו אותך. כן, כל פעם שיעשו הדרת נשים, כל פעם שתעברי, כולם מצאתם. האמת היא שזה מקום מאוד לא נעים, זה מקום להיות בו. אני יודע, אני שואל למה, אבל זה הבנתי, הבנו שזה לא נעים להיות בו, ולכן את חרדה, זה כל כך לא נעים לך להיות בו, את כל כך מפחדת, שאת מפחדת אולי בטעות להגיע לשם, ולכן את מפחדת אולי תפגעי באנשים, מרוב הפחד שאולי... שאולי בסוף תהיי בודדה, בסדר? ושלא יעבור אותך. בסדר, אז אני שואל, למה את כל כך מפחדת מלהיות בודדה ושלא יעבור אותך? כשהיית ילדה, בת שנה, פחדת מלהיות בודדה ושלא יעבור אותך כמו היום? בת שנה, לא זוכרת. בת שנתיים? בת ארבע? בת חמש? בת עשר? פחדת כמו היום, באותו עוצמה? לא, ברור שם. יותר או פחות? פחות. יפה, אז למה היום את מפחדת יותר? לא, חשבתי אולי זה מולד, אני לא יודע. אם זה מולד, יכול שזה גנטי. לא, אנחנו, לא, אם זה גנטי, זה היה מגיל אפס. חמש אצבעות יש לך מגיל אפס, נכון? אבל זה משהו שהוא לא מולד. כאילו, כי כשנולדת, לא נולדת מפחדת או לא מפחדת. זה התפתח הפחד, אבל עכשיו גם אפשר לעשות תהליך הפוך אולי. אז בואי נחשוב, אז בואי נחשוב, אז בואי נחשוב. מה, התחילה לחפור אחורה? לא, מה אכפת לנו מאחורה? תדמייני, אז אני אמר לך, תדמייני שעכשיו מה את הכי לא רוצה שיקרה, הוא בעצם זה שמזין את הפרנויות. הוא בעצם זה שמוציא את הפחדים בפרופורציה. אז מה את הכי לא רוצה שיקרה? אמרת להיות לבד ושלא יעברו אותך? נניח. עכשיו בואי תדמייני שעכשיו את לבד ועכשיו לא עוברים אותך. תנסי לזה, בסדר? אתה עושה לך טוב או רע? רע. למה? מה זה אומר? קודם כל פרקטית. מה זה אומר שלא אוהבים אותך ואת לבד? מה זה אומר ברמה פרקטית? איך את יודעת שלא אוהבים אותך ואת לבד? כי אף אחד לא מדבר איתך נגיד, וכולם יורקים עלייך. נגיד, אוקיי. ורע לך מזה. למה רע לך מזה? לא נעים רוק בעיה. למה? בסדר, אז מה? יש רוק בעין, מה קרה? זה משפיל. למה? מה משפיל אותך? מה משפיל רוק בעין? כן, מה משפיל? זה אומר שיש כמה משוגעים שחושבים שאת לא בשבילם. אז הם צודקים. אז הם צודקים, נכון, אז הם צודקים, אז הם צודקים. אז מה את רוצה? אז מה את רוצה מהם? אז הם צודקים. למה אני צריכה לחיות עם זה? עם מה את צריכה לחיות? עם... למה לא? למה לא? מה הבעיה? למה כן? תראי, אני לא אמרתי שכן, אבל את אומרת שלא. אני לא אמרתי לך שכן, את אומרת אני לא רוצה את זה. אני לא אמרתי לך תרצי את זה באופן אקטיבי, לא אמרתי לך תחפשי שירקו עלייך. אבל את אומרת אני לא מוכנה שירקו עליי, את זו שמתחילה לעשות את ה... מבינה את ההבדל? אם הייתי אומר לך... אם הייתי אומר לך, את צריכה לקום בבוקר ולחפש מי... לחפש לגרום לכך שינדו אותך ושירקו עליך, תשאלי למה שאני עושה כזה דבר? אני לא יצאתי לך את זה.
אבל את מתלוננת שאת מפחדת ממשהו. אז אני אומר לך, למה את מפחדת ממנו? למה את אומרת שהוא רע? את יכולה להגיד שהוא לא טוב ולא רע. את יכולה להגיד שהוא רע. את יכולה להגיד שהוא טוב, ואת יכולה להגיד שהוא לא טוב ולא רע. אבל את בוחרת להגיד שהוא רע. תראי, אם לראים שיורקים עלייך, זה רק רע, אז באמת זה מפחיד מאוד. ואם זה רק טוב, אז זה טוב מאוד בכלל שזה יקרה. אולי צריך לפגוע באנשים יותר. ואם זה לא טוב ולא רע, אז זה לא טוב ולא רע. אז אני מפחד מזה. עכשיו, מה האמת? האם באמת זה שיורקים עלייך זה רק רע? זה רק רע מכל הפרספקטיבות, מכל השכל שלך. את יכולה להבין שזה רק רע? לא יודע, תשאל כל, כמעט כל אדם. תשאל אותך. אני לא מוצאת בזה שום דבר, אפילו לא טיפחתי. סבבה, אבל מה את מוצאת בזה רע? יש שלוש אופציות, תסתכלו, אחד שזה טוב, שתיים שזה רע, שלוש שזה לא טוב ולא רע. אז בואי נגיד שלמצוא שזה טוב, אין אופציה. אבל מה את מוצאת בזה שזה רע? מה רע בזה? מה, כי אמרו לך את האמת? תני דוגמה נגיד, מה את לא רוצה שגידו לך? שגידו לך שאת משהו. נגיד שאת יהודיה ואומרים לך יהודיה משהו, בסדר? נגיד מקללים אותך כאת יהודיה, נניח, בסדר? נניח. אתה אומר, אתה לא יהודי, אני פותר את הבעיה. בואי, אני מתנצרת עכשיו, תגיד לי מי יכול. איפה מבין? לא, נגיד, לדוגמה, מה אכפת לך? אז קיללו אותך וביזו אותך וירקו עלייך. ואמרו לך, משהו. עכשיו, אם הוא אמיתי, אז הוא אמיתי, אז זאת האמת. ואם הוא לא אמיתי, אז הוא לא אמיתי, מה אכפת לך מה אמרו? זה דווקא הדבר החיובי שאני יכולה למצוא בי, אם ירקו עליה. אם ירקו עליה, הדבר החיובי הוא שהיא תעבור את זה, ואז היא תראה שאפשר לחיות אחרי זה, ואז זה לא, זה בעצם ירפא לה את הפחד שהיא קולת. כן, השאלה אם היא תעבור את זה. לא, אמרת לה שעכשיו יש משהו חיובי בזה שהיא ירקו עליה. אוקיי. אז היא אומרת, זה חיובי, שאם ירקו עליה, אז היא תשתחרר מהפחד הזה. אם היא תצליח, אם היא תצליח. תראי, מה שטוב ברע, באופן כללי מה שאת אומרת זה נכון, כי מה שטוב ברע זה שהוא גורם לך לשחרר את האחיזה ברצון המוגדר. זאת אומרת, אני בשום פנים ואופן לא מוכנה שיקרה לי משהו, ולפעמים זה כל כך קורה לך שכבר אין לך ברירה, את אומרת, טוב, יאללה, אני מוכנה. אוקיי. ואז השתחרר. אז אני אענה ספציפית במקרה שלי, כבר נפתחנו בקור הזה. הם פסלים דרך אגב. הם פסלים. הם פסלים שמרקשים. אולי מה, ניצבים. הם שתולים של אפריקה. אני, מטיפול של הרבה שנים, אני די מסיקה שזה מן הסתם נבן, זה התחיל מאיפשהו, זאת אומרת, היה איזשהו אירוע של חרם וצריך יסודי, שמור ניצב את האישיות. למה התשובה הזאת לא כל כך נכונה? כי זה עדיין לא עונה, למה ברגע הראשון שעשו עלייך חרם זה פגע בך? ולמה לא התחשלתי מזה אז? נכון, ולכן זה לא ענה כלום. יפה, אז לכן אני לא שאלתי אותך מה היה פעם, זה הפסיכולוג שואל מה היה פעם. אני שואל היום, תחשבי שעכשיו זה קורה. עכשיו זה קורה, למה עכשיו את לא רוצה את זה? כן, גם מי אמר שעכשיו אני אגיב כמו שהגבתי כשהייתי בת... אני שואל אותך שאלה, בואי ניתן דוגמה, בואי ניתן דוגמה. מה את מעדיפה יותר? למות או שיבזו אותך? שברת חשבת. אז אין בעיה, אז אם יבזו אותך תמותי. למה לא? אם יבזו אותך כל כך הרבה בעיניך זה הכי נורא. לא, אני שאלתי אותך מה את מעדיפה. אני שאלתי אותך מה את מעדיפה, נכון? אבל אני לא יכולה לבחור. מבזים אותי זה לא אומר שאני מתה. לא, את לא הבנת. נגיד שתגיעי למצב שמבזים אותך ואת כבר לא יכולה לשאת את זה, את עולה לאדם וקופצת. זה פשוט. זה מאוד פשוט. לא, אבל זה מה שאת אמרת. את אמרת שאת יותר מעדיפה למות מאשר שבזו אותך. את אמרת את זה. עכשיו, אם את באמת מעדיפה למות יותר משבזו אותך, אז אף אחד לא יכול להיים עלייך. זה לא פשוט לי להביא את עצמי, לקפוץ מהגע. את לא צריכה להביא. אה, כי את לא יכולה לטפס במדרגות. את לא צריכה להביא את עצמך לזה. הרע יביא אותך לזה בהנחה. מה שאני בעצם בא להגיד, שאל תדאגי, אף פעם לא יהיה לך רע שאת לא יכולה לסבול אותו. כי אם לא תוכלי לסבול אותה, תקפצי מהגג, את מבינה? אם לא עלית לגג לקפוץ, זה אומר... אני אפגע באנשים, מה אנשים שאוהבים אותי? אבל את כבר לא תהיה בודדה, את אמרנו. אני אפגע בודדים. אני אפגע בודדים. לא, אני רגע, אני רוצה להוכיח לך... לא, זה לא נכון, אכפת לך כי את לא רוצה לבודדה. תראי, אני מנסה להוכיח לך שאף פעם לא באמת רע לך. כי עובדה, אם באמת הלך כל כך רע, אז היית קופצת מהגן. לא באמת רע לך. כל אלה שמתלונים, רע לי, רע לי, אני כמו, אני רע לי יותר, אני כבר מעדיף למות. אז אם אתה מעדיף למות, הנה, בוא תמות, מה הבעיה? אל תוכל, כל מה שאתה צריך לעשות כדי למות, אפילו באופן פסיבי. אל תוכל ואתה מת. זהו. אבל אני לא יכולה
לא קשור בך למות. אל תאכל כמה מים ואתה מת. אם באמת כל כך רע לך. אבל תקשיבי, אני... תסגור את זה בבקשה. אני שואל עוד פעם מההתחלה. מה, בואי תדמייני עכשיו את הדבר הכי גרוע. בואי ננסה להבין למה את חושבת שהוא גרוע. הדבר הכי גרוע, במה? לא, מה את הכי לא רוצה שיקרה? אנחנו בנושא חדש? לא, בנושא הזה שמזין את הפחד לפגוע באחרים. לא, כי אני מפחדת לפגוע באחרים, זה בעצם צורה שמבטאת, אני מפחדת שיקרה לי משהו שאני מאוד לא רוצה בעקבות זה שאני אפגע באחרים. אתם מבינים, יש פה שתי אסטרטגיות. אחד זה האם באמת את הולכת לפגוע באחרים, שזה כיוון א', וכיוון שני, ונניח שתפגעי באחרים, אז מה, לתחום את זה מכל הצדדים. היא הסבירה שהיא לא רוצה להיות לבד, היא לא רוצה שלא יתקשרו אליה. זה אני הבנתי. היא לא רוצה שלא יזמינו אותה. אני הבנתי את זה. מזה היא מפחדת. אני הבנתי את זה, רק לא הבנתי עוד למה. אבל אני לא הבנתי את מהות העניין, מה שאני שאלתי. אם זה משהו דומיננטי באישיות שלה, שקורה מפני קרובה. כן, הנה, נתתי לך את התשובה. זה משהו שהיא פוחדת ולא קורה פעם ב. נניח שכן, אבל מה זה משנה? אבל מה זה משנה? זה משנה. למה? כי אם זה קורה במשהו באישיות שלה, אז היא צריכה לשנות משהו. היא לא יודעת איך לשנות, היא לא מצליחה לשנות. אין מה זה, היא צריכה לעבוד על עצמה. אבל היא לא מצליחה, מה לעשות? אם זה קורה פעם ב, אוקיי? אז זה פחד פנימי שלה שזה יקרה, זה שני דברים קצת... אז זה קורה פעם ב, והיא מפחדת שזה יקרה. זה לא משנה, באופן יחסי, אני לקחתי את האופציה שאמרה שאין פתרון. לראשון אמרה פתרון, אמרתי טוב, לשני אין פתרון. יאללה, השני מאלץ אותנו להשלים עם זה. זה הסיפור. אוקיי, אז את מבינה? כי אם זה קורה פעם בה, אז לפני שהיא מדברת, לפני שהיא פותחת... אבל היא בפרנויה, אבל היא מפחדת אולי תפגע במישהו, היא מפחדת מזה, היא מתחילה לדבר עם בן אדם, היא מפחדת אולי אני אפגע בו. בואי, סתם דוגמה, כן? בעבודה, אתה יכול להגיד מישהו אומר לך משהו, אתה יכול להתלהם עליו, כאילו, או לא יודעת מה, לדבר לא יפה לפני כולם, אוקיי? או לבלוע את הרוק ולהגיד לו בצורה יפה. שזה מה שהיא הציעה. לא, לא, לא התכוונת לעשות את זה. אני חושב שאתם אחיות, אבל זה מה שהיא הציעה, אבל השאלה היא זה מה עושים עם הפחד, אולי יש מחשבה שאומרת לה, אולי את תטעי, אולי תעית, אולי פגעת, אולי תפגעי. אבל זה במהות של... אבל היא לא... אבל הפחד, נכון, זה אנחנו מסכימים, מסכימים 100%. אבל מה היא עושה עם המחשבה שמציקה לה שאולי היא תפגע? אולי. אולי אני אבד את השתונות ואני אפגע בבן אדם. זה מחלה לא הגיונית, זה מחשבה בסיסית, אתה חוזר את עצמם. כן, אבל מה עושים עם המחשבה הזאת? בדיוק, היא אומרת, נכון. תשאל אותה. כאילו, אם נמצאת כרגע בסיטואציה כזאת שחברים שמדברים איתה... לא, זה לא משנה, היא מפחדת שזה יקרה. לא, היא מפחדת שזה יקרה. יש גם כמה שלא מדברים איתה, יש גם כמה שלא מדברים איתה דרך אגב, אבל היא גם מפחדת שזה יקרה. היא מפחדת שכולם לא ידברו איתה. נכון שיש כמה שלא מדברים איתך? אתה, אלה שלא מדברים איתך זה כי כבר שכחת שהם לא מדברים איתך. אבל תמיד היו כמה שלא דיברו איתך מתישהו. בסדר, ואת מפחדת שתגיעי ליום שאף אחד לא ידבר איתך. כן. אוקיי, אז מה מזין את הפחד? הפחד. לא, לא הפחד זה, עזבי איתי סיסמאות כאלה. אני אומר, מה המחשבה, מה את הכי לא רוצה שיקרה שהוא מתבטא בפחד הגדול של אולי נפגע באחרים? האם באמת זה בגלל שאת מפחדת להיות לבד ושלא יעברו אותך? האם זאת אכן האמת? או שיש פחד אחר בכלל? זה הכי עמוק שהצלחתי... אוקיי, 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 זה הכי עמוק. זה גם לא... לא, לא, בסדר, אז בואי שם נתמקד. את מפחדת להיות לבד ושלא יעברו אותך, זה מה שאמרת. מה את מפחדת יותר, מה לבד או לא יעברו אותך? אם את לבד ואת יודעת שאוהבים אותך, נגיד את חטפו את החוצנים, את יודעת שמדינת ישראל מנסה לשחרר אותך. אוקיי? אני לבד, נגיד גלעד שליט, לבד, אבל הוא מניח שאוהבים אותו. אוקיי? יש בן אדם שהוא לא לבד, אבל הוא יודע ששונאים אותו. מה את מעדיפה יותר? אנחנו כאילו עוברים למרכז הכוח של הפחד. מבינה? כאילו, רגע, אני רק רוצה להסביר, כאילו, שרק תבינו את המבנה. היא אמרה, אני מפחדת להיות לבד ושלא יאהבו אותי. עכשיו, השאלה היא, זה האם אני מפחדת שלא... לא, אני רואה, לא אני בשבילם, אני רוצה לחדד. יכול להיות, אני מפחדת שלא יאהבו אותי, ואם אני אהיה לבד, לא.
יכול להיות אני מפחדת להיות לבד, ובגלל שלא אהבו אותי אני אהיה לבד. ויכול להיות אני מפחדת שלא אהבו אותי, והלבד הביא את זה שלא אהבו אותי. כאילו השאלה איפה ה... כאילו, ואם אני לבד אז לא אהבו אותי. אז הכל okay. זה שלא אהבו. אוקיי, זאת אומרת, המרכז זה את מפחדת שלא אהבו אותך. זאת אומרת, גם אם הם יהיו סביבי, אבל הם לא אהבו אותי יותר. אוקיי, okay. אז מה הם לא אהבו אותך יותר? אני חושב, מה זה אומר? את מפחדת שלא יאהבו או שיסנאו? מה מציק לך יותר? אם לא יאהבו אותך ולא יסנאו אותך, זה בסדר? כן. אוקיי. זאת אומרת, גם לא אכפת לך שלא יאהבו אותך. זאת אומרת, אני מפחדת שהם יסנאו אותי. אחר כך אני יכולה לעשות את זה לכיוונים אחרים, אבל זה עולם מבנה, זה הסכמה. עכשיו, אז את מפחדת שיסנאו אותך. עכשיו, אם כולם יסנאו אותך, או... 50 רק אנשים ישנאו אותך. מה, זה משנה לך? מה את מעדיפה? שכולם ישנאו אותך? או שרק 3 אנשים ישנאו אותך? זה משנה לך בכלל? ברור. אני לא יודע, יכולה להגיד אם 3 שונאים אותי, כבר לא אכפת. יאללה, שכולם ישנאו אותי. ברור שמעדיפה שרק 3. אוקיי, אוקיי. אז בואי נקצין. בואי נניח שכולם ישנאו אותך. מה קרה? נניח שכולם שונאים אותך. וזה לא טוב, לא נעים לך מזה. למה לא? מה זה אומר שונאים אותך? שהם חושבים שאת... מה זה אומר שונאים אותך? את מפחדת שהם יפגעו בך פיזית? את מפחדת מהמחשבה ש... שלא... ששונאים אותך? לא, אני מנסה להבין... לא, אני מפחדת לפגוע באחרים. בוא נעשה את החיבור. אני מפחדת לפגוע באחרים כי אני לא רוצה שישנאו אותי. אוקיי, למה את מפחדת שישנאו אותך? אז ישנאו אותך. אז הנה, יש עכשיו עוד מישהו שונא אותך. מה קרה? את, אני אקדם אותך, למה? זה רע. אה? אני יודע שזה רע. זה גורם לך להרגיש רע. לא, אל תגידי זה רע, תגידי זה גורם לי להרגיש רע. מסכימה איתי? כן. אולי זה טוב, זה גורם לך להרגיש רע. את לא יודעת, תגידי, זה גורם לי להרגיש רע, זאת האמת. עכשיו, למה זה גורם לך להרגיש רע? כי אם שונאים אותך, מה את מרגישה כששונאים אותך? בואי ננתח. נגיד ששונאים אותך, נגיד שכולם שונאים אותך, מה זה גורם לך להרגיש שאת? זה מה שזה גורם לך להרגיש. למה? אם כולם שונאים אותי, זה גורם להרגיש שאני הכי שווה בעולם. אני אומר, הם כל כך טיפשים שהם לא מצליחים להבין כמה אני חכם, שלכן הם שונאים אותי. אבל זה לא בגלל שאני טיפש, זה בגלל שאני כל כך חכם. אלוהים, נגיד, מצליח להתקיים כאחד, כי כולם שונאים אותו, אז הם מתרחקים ממנו, לכן הוא נשאר רק אחד. למה את חושבת שיש רק אלוהים אחד? כי כולם שונאים אותו, אז הוא נשאר לבד, אז הוא מתאר שהיא בגלל. נכון? יש אינסוף זה הביטוי של השונא את הראשון. אוקיי. נכון? אוקיי. ככה הופכים את הביזיון. תראי, כי למה שונאים אותי? יכול להיות שהם טובים ממני והם שונאים אותי, כי זה אומר שאני פחות טוב, ויכול להיות שהם גרועים ממני והם שונאים אותי, ואז אני יותר טוב, ויכול להיות שהם לא גרועים ולא זה, והם שונאים אותי, וזה לא משנה. זאת אומרת, אם אלה ששונאים אותי, אני חושבת שהמחשבה שלהם נכונה, אז בעצם זה גורם לך לשנות עצמך. אני אתן לך דוגמה. אם היית יודעת שיש נגיד שאת הרגת פעם נמלה, את יודעת שהמשפחה שלה שנאה אותך אחר כך? לא, אני הגיוני שישנאו אותך, כוח האדם נפגע, נכון? יפה. עכשיו, זה הפריע לך שעוד 30 נמלים שנאו אותך? למה זה מפריע לך שעוד 30 אנשים שונאים אותך? מה זה שונה? אני בעצם מנסה לנתח את המנגנון של השנאה. משהו שקצת אמרת קודם, כי אולי הם צודקים. יפה, זאת אומרת, שאם, ואם היית יודעת שהם, ואם זה, אם היית הולכת לבית משוגעים, והמשוגעים שונאים אותך, אכפת לך? נגיד שאת עובדת בבית משוגעים, והיום הביאו משוגע חדש למחלקה, וגם הוא...